פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת פנחס. וידבר השם אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא כיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוקיו ויכפר על בני ישראל. פרשת פנחס מעלה על נס את מעשהו של פנחס, אשר בזכותו הקדוש ברוך הוא לא השמיד את עם ישראל, כמו שכתוב, ולא כיליתי את בני ישראל בקנאתי. על המעשה של פנחס דיברנו כבר בשנים עברו, אין צורך לחזור על זה. אנחנו היום בעזרת השם רוצים לעמוד על נושא אחד, והנושא המינוי של יהושע במקומו של משה רבנו, זה יהיה הנושא שנעסוק בו היום בעזרת השם. אבל נקדים לו הקדמה, כי ההקדמה הזאת נצרכת להבנת המינוי של יהושע. בהמשך הפרשה, לאחר שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לחלק את הארץ בגורל, אומרת התורה, פרק כ"ז פסוק א', ותקרבנה בנות צלופחד בן חפר בן גלעד בן מחיר בן מנשה למשפחות מנשה בן יוסף, ואלה שמות בנותיו: מחלה, נועה וחוגלה ומילכה ותרצה. ותעמודנה לפני משה ולפני אלעזר הכהן ולפני הנשיאים וכל העדה פתח אוהל מועד לאמור: אבינו מת במדבר, והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על השם בעדת קורח, כי בחטאו מת. יש מחלוקת בחז"ל, בגמרא במסכת שבת, האם הוא היה מן המעפילים או היה המקושש. יש מחלוקת בחז"ל, צריך להבין בדיוק מה עשה צלופחד, מה רצה צלופחד, אבל בכל אופן צלופחד הוא מת בחטאו, הוא לא היה שייך לעדת קורח, ובנים לא היו לו. הוא זכה שיש לו חמש בנות, כמו שהתורה מונה את שמותיהם, בנים לא היו לו. והבנות באות בשאלה, למה ייגרע שם אבינו מתוך משפחתו, כי אין לו בן, נא לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. ויקרב משה את משפטן לפני השם. הבנות באות בטענה, הן רוצות נחלה, נכון שאין לאבא שלנו בן, אבל אנחנו רוצות נחלה, הן רוצות נחלה בארץ ישראל. בא כאן רש"י, מביא דברי חז"ל, אומר רש"י, אף פעם התורה לא הולכת כל כך הרבה אחורנית לתאר את שולשלת היוחסין של אדם. ויקח קורח בן קהת, בן היצר, בן לוי, לא הולכים הלאה, לא מגיעים עד יעקב אבינו. וכאן בואו תראו כמה אחורה הולכת התורה. ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף. למה התורה הולכת כל כך הרבה אחורנית עד שהיא מגיעה ליוסף אבינו? אומר כאן רש"י, מקור הדברים זה ספרי, אומר רש"י, והלא כבר נאמר בן מנשה, אם זה בן מנשה אז אתה יודע שהכוונה לבן מנשה בן יוסף, אלא לומר לך יוסף חיבב את הארץ שנאמר ועליתם את עצמותיי, ככה מבקש משה, ככה מבקש יוסף שיעלו את עצמותיי ממצרים, ובנותיו חיבבו את הארץ שנאמר תנה לנו אחוזה. אומר כאן רש"י בשם הספרי, כמו ש... יוסף הצדיק חיבב את הארץ וביקש שיקברו אותו בארץ ישראל, הוא הרי יכל לבקש שיקברו אותו במצרים, ושם היו בונים לו אוהל גדול וזה היה נהיה אתר גדול. ביקש יוסף הצדיק להיקבר בשכם, למרות ששכם היום לא נתונה בידינו, ונמצאים לשם, נוסעים לשם רק בעיתים בשמירה הדוקה של הצבא. עם כל זה העדיף יוסף הצדיק להיות קבור כאן בארץ ישראל, מכאן שיוסף חיבב את הארץ והבנות שלו חיבבו את הארץ. בא הנציב, ואותו דבר ראיתי בספר סוכת דוד, ושואלים שאלה עצומה, מי אמר שהם חיבבו את הארץ? אולי הם היו חובבות נדל"ן? מי אמר שהם חיבבו את הארץ? אולי רצו נדל"ן? מה, 2-3 דונם בתל אביב זה לא דבר רע בכלל? מי אמר שהם חיבבו את הארץ? יכול להיות שהם רצו נדל"ן בארץ ישראל. מאיפה אתה רואה בזה שהם ביקשו נחלה בארץ ישראל שהם חיבבות את הארץ? אולי הם פשוט רצו קרקע, שיהיה להם מקום להשכרה, שטח, להציב קרוונים, אני יודע מה. מי אמר שהם דווקא מחבבות את הארץ? זאת השאלה שמצאתי גם בנציב וגם בספר סוכת דוד. שניהם הולכים על אותו רעיון, אבל כל אחד מבאר את זה בצורה אחרת. הדגש של שניהם, וכך אומר הנציב, יש עניין מיוחד
שאדם יהיה לו נחלה לאבות. הנצי מביא לזה ראיה מפסוק שמופיע במלאכים, שם מסופר שאחב מלך ישראל חמד את הכרם של נבות הישראלי. כמדומני שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, לגבי זה שנבות לא רצה לעלות לרגל לירושלים, ולכן חמד אחב את הכרם. הוא בא לבקש ממנו שהוא רוצה לרכוש את הכרם, ואז הוא אומר לו, חלילה לי מהשם לתת את נחלת אבותיי לך. חלילה לי, מה אכפת לך? הוא ייתן לך שטח בזיכרון יעקב, ובמקום זה תקנה נחלה בבנימינה. מה קרה? למה אתה לא יכול לתת את הכרם? מה קרה? אז נכון, זה היה הכרם של אבא שלך. נו, אז מה? תעשה חליפין, תעשה טריידין, ייתן לך פה דדונם, תיקח שם 4 דונם. מה קרה? רואים מכאן שיש עניין גדול, שהאדם שנחלת אבותיו היה במקום הזה, יש עניין לשמר את נחלת האבות. אומר הנציב, ואותו דבר מופיע בספר סוכת דוד, התורה מספרת לנו כיצד באו בנות צלופחד. הבקשה שלהם הייתה, למה ייגרע שם אבינו מתוך משפחתו? הבקשה שלהם הייתה, למה לא נזכה שהשם של אבא שלנו יונצח על הקרקע? אומר הנציב, ואותו דבר אומר גם הסוכה דוד, ברגע שבן אדם, אישה מתחתנת, הרי הנחלה בין כל לא נקראת על שם אבא שלה, היא הרי מחליפה שם באותו רגע שהיא מתחתנת. אם היא קראו לה שם מסוים, היא עוברת לשם אחר, אז נמלא בין כל השם של אבא לא נשאר. אומר הנציב, אבל במקום שיש בן, הבן ממשיך לשמר את נחלת האבא. במקום שיש בת, אז הבת ניסית, היא הולכת על שם בעלה, אבל באו בנות צלופחד שהם היו רווקות כולם, ואמרו, אם אנחנו לא יהיה לנו שטח, אז השם של צלופחד לא יהיה יותר. כי אם אנחנו נתחתן, אז אין יותר צלופחד, השם שלו בטל מן העולם. ולכן, כדי להנציח את זכרו של האבא, כמו שכתוב בפסוק, למה ייגרע שם אבינו, הם רצו להנציח את שם האבא, לכן הם ביקשו נחלה. באים חז"ל בספרי ומשבחים לא רק את עצם הבקשה של בנות צלופחד, אלא משבחים את העיתוי של בנות צלופחד. באים חז"ל בספרי ואומרים, כל אדם כשר שעומד בתוך רשע זכה ליטול שכר כולו. נוח עמד בתור המבול, זכה נטל שכר כולו. אברהם עמד בדור הפלגה, זכה ליטול שכר כולו. לוט עמד בדור סדום, זכה ליטול שכר כולו. אלו, בנות צלופחד, עמדו בדור המדבר, זכו ליטול שכר כולו. ללמדך, אומר המדרש, באיזו שעה עמדו לפני משה? בשעה שעמדו ישראל, ישראל למשה, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. אמר להם משה, כל ישראל מבקשים לחזור למצרים, ואתנה מבקשות נחלה בארץ. כל עם ישראל רוצה לחזור למצרים, אתם זה הזמן שאתם מבקשות נחלה? אמרו לו בנות צלופחד, יודעות אנו שסוף כל ישראל להחזיק בארץ. אנחנו יודעות, הקדוש ברוך הוא הבטיח את ארץ ישראל לעם ישראל, הארץ הזאת תהיה שלנו. וזהו שנאמר, עת לעשות להשם הפרו תורתך. אל תהי קורא כן, אלא הפרו תורתך עת לעשות להשם. בשעה שאתה רואה אנשים שמפירים תורה, זה הזמן שלנו לעשות להשם. אומר המדרש, וכן אמר הלל, בשעת המפזרים כנס, באתר דלת קפיץ כאן ימיני. אם תראה על דבר סחורה מסוימת שאין עליה קופצים, תקנה את זה. ובאתר דלת גוברין, השתדל להיות גבר. במקום שאין אנשים, תשתדל להיות איש. מה פירוש הדבר? שבנות צלופחד באו וביקשו בשעה שעם ישראל אמרו, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. על פי זה משמע, שעם ישראל בא בשנה השנייה, בשעה שהמרגלים חזרו מארץ ישראל. מתי נאמר הפסוק הזה? ניתנה ראש ונשובה מצרימה, נאמר בשנה השנייה, כשחזרו המרגלים מארץ ישראל, ואמרו שהארץ הזאת לא טובה, ומשה רבינו אומר להם שכל אלו שהוציאו דיבת הארץ רעה, במדבר הזה ייתמו ושם ימותו, אז אמרו בני ישראל, ניתנה ראש ונשובה מצרימה, דתן ואבירם הובילו את המהלך הזה. יוצא על פי מה שכתוב כאן בספרי, שהבקשה הזאת, הבקשה של בנות צלופחד הייתה בשנה השנייה לשהותם במדבר. איך יכול להיות דבר כזה? הרי איך יכול להיות שבשנה הזאת הם מבקשים? מצאתי בדברי המפרשים על הספרי חידוש עצום שקשור לפרשת השבוע שלנו. בפרשת השבוע הקדוש ברוך הוא מצווה למנות את בני ישראל לאחר שהייתה מגיפה ומתו 24,000 ועוד כהנה וכהנה מתו
חוץ מזה מתו אנשים. בקיצור, מתו כאן כמה, קרוב ל-200 אלף איש מתו בסיפור הזה של בנות צלופחד. כתוב שהקדוש ברוך הוא מצווה למנות את בני ישראל. הוא מונה בני ישראל, ויהי אחרי המגיפה, אומרת התורה, ויאמר השם אל משה ולעזר, שאו את ראש כל עדה בני ישראל. צריך למנות מחדש את בני ישראל. מונים מחדש את בני ישראל, ומונים פה את המשפחות שלהם. עומד כאן רש"י, שכמה משפחות חסרות. אם תסתכל על מה שכתוב במניין בני ישראל, תראה שכמה משפחות שנמנות בחומש בראשית לא נמצאות כאן. אומר רש"י, למשל, כתוב אצל בני שמעון, ימואל וימין ואוהד ויכין וצוחר ושאול בן הכנעני. אומר רש"י, משפחת אוהד לא מנויה כאן אצל שמעון. אם משפחת אוהד לא מצויה אצל שמעון, איפה היא? אומר כאן רש"י, גם חמש משפחות משבט בנימין לא מנויים כאן. וחוץ מזה, עצבון לשבט גד גם לא מנוי כאן. איפה הם? אומר רש"י, ומצאתי בתלמוד ירושלמי, שכשמת אהרון נסתלקו ענני הכבוד, ובאו הכנענים להילחם בישראל. ועם ישראל פחד, היות ואין ענני כבוד, הוא פחד שהכנעני ינצח אותם, ונתנו לב לחזור למצרים. וחזרו לאחוריהם 8 מסעות, מהור ההר למוסרה, שנאמר, ובני ישראל נסו מבארות בני יעקן מוסרה, שם מת אהרון. שואל רש"י, ולא בהור ההר מת? אומר רש"י, וממוסרה הדור ההר 8 מסעות יש למפרע, אלא שחזרו לאחוריהם, ורדפו בני לוי אחריהם להחזירם, והרגו מהם 7 משפחות, ומבני לוי נפלו 4 משפחות. אומר כאן רש"י, לכן תבין למה המשפחות האלה חסרות. כי בני לוי רצו להחזיר את בני ישראל, ואז, מתי זה היה? בשנה הלפני האחרונה, לפני שנכנסו לארץ ישראל, אהרון הרי מת בראש חודש אב, אז בראש חודש אב הסתלקו העננים, אז הגיע מלך הכנעני ובא להילחם איתם, אז אמרו בני ישראל, ניתנה ראש ונשוב המצרימה. כשחזרו למצרים והתפתח הקרב במשפחת 4 משפחות משבט לוי, לבין אותם משפחות שחזרו מבני בנימין, ומה שחסר משבט שמעון ומשבט גד, אותם משפחות אמרו, ניתנה ראש ונשוב המצרימה. כשהם רצו לחזור למצרים, באו בנות צלופחד ואמרו, הם רוצים לחזור למצרים, אנחנו רוצים נחלה בארץ ישראל. מכאן מוכיחים חז"ל את החביבות הגדולה שהייתה לבנות צלופחד לנחלה בארץ ישראל. ראיתי ביאור נוסף, וכל זה מהווה הקדמה למה שאנחנו רוצים לומר. כתוב בחז"ל שכל הדברים של בנות צלופחד כשהם דיברו, זה כבר היה בנחלת בני גד ובני ראובן. משה וכל בני ישראל ניצבים כבר בנחלת בני גד ובני ראובן. כשבני גד ובני ראובן בפרשת שבוע הבא אנחנו נקרא שבני גד ובני ראובן ביקשו נחלה בעבר הירדן, ומשה צירף אליהם, הוא צירף עליהם 50 שבט מנשה. אמרו בנות צלופחד, אנחנו לא רוצות נחלה בעבר הירדן, אנחנו רוצות נחלה בארץ ישראל. בעבר הירדן לא נמצאים המשפחה של אבא שלנו, אנחנו רוצות נחלה בארץ ישראל. היות והיה להם אפשרות לקבל נחלה יותר גדולה, אם מדובר על נדלן, נדלן יותר גדול היה להם בעבר הירדן, הם לא רצו נדלן, העדיפו לקבל בארץ ישראל פחות נדלן, אבל ארץ ישראל, מכאן הראיה שהם חיבבו את ארץ ישראל. עד כאן ההקדמה לנושא. למה ההקדמה לנושא? מכיוון שמיד אחרי הסיפור של בנות צלופחד, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, לעלות להר נבו. כך כתוב, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו, עלה אל הר העברים הזה וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל. מה פתאום מצווה אותו לעלות עכשיו? מה יש עכשיו? מה קרה עכשיו? אז אומרים כאן המפרשים, לא שהוא אמר לו לעלות. 3 פעמים התורה חוזרת על זה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לעלות. האחת כאן, פעם השנייה זה מופיע פרשת ואתחנן, שם כתוב, עלה ראש הפסגה ושא עיניך ימה וצפונה. והפעם האחרונה שזה מופיע, פרשת האזינו. אומרים המפרשים, פעמיים הודיע לו הקדוש ברוך הוא שיעלה. בפרשת האזינו הוא באמת כבר עלה. למה הקדוש ברוך הוא מודיע לו שיעלה? אומר כאן רש"י, למה נשמחה כאן? מה קשור כאן העניין שמשה רבינו עולה אל הר האיברים? כיוון שאמר הקדוש ברוך הוא, נתון תיתן להם, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, שייתן את הנחלה לבנות צלופחד. אמר משה, אותי ציווה המקום להנחיל. הקדוש ברוך הוא אומר לי שאני אתן נחלת לבנות צלופחד. אם הקדוש ברוך הוא אומר לי להנחיל, פירוש הדבר שאני אכנס לארץ ישראל ואני אתחיל את הנחלה, סימן שאני כן נכנס לארץ ישראל.
שמה הותרה הגזירה ויכנס לארץ? אמר לו הקדוש ברוך הוא, גזירתי במקומה עומדת. לכן הוא אומר לו, מה שאמרתי לך אמרתי לך, אבל אתה לא תיכנה להיכנס לארץ, אתה רק תעלה להר, אתה רק תראה את ארץ ישראל, לזכות להיכנס לא תיכנס לארץ. דבר אחר, כיוון שנכנס משה לנחלת בני גד ובני ראובן, היות וכל הדיבור עם בנות צלופחד זה כבר היה בנחלת בני גד ובני ראובן, אמר כמדומה אני שהותר לי נדרי. הרי נחלת בני גד ובני ראובן, יש לזה איזה שהם דברים מאפיינים שהם מעין ארץ ישראל. יש שאלה אם מביאים ביקורים משם, מביאים מעשרות משם, זה כבר שאלות הלכתיות. אמר משה, אם ככה יוצא, שאם נתנו לי כבר להתקרב עד נחלת בני גד ובני ראובן, סימן שיש סיכוי שאני אכנס לארץ ישראל, שמה הקדוש ברוך הוא יתיר לי את הנדר. משל למה הדבר דומה? משל למלך שגזר על בנו שלא ייכנס להיכל של הארמון שלו. יום אחד הולך הבן של המלך ביחד עם המלך, נכנס אחריו בפתח השער והוא אחריו, נכנס לחצר והוא אחריו, נכנס לטרקלין והוא אחריו. אמר הילד, כיוון שהגעתי עד לפה, אולי כבר ייתן לי להיכנס לתוך ההיכל של הארמון. אמר לו, בני, עד כאן נכנסת, נחלת בני גד ובני ראובן זה תחנה סופית, מכאן ואילך אתה אסור להיכנס. ממילא זה מה שמופיע כאן עלה אל הר העברים. היות ומשה רבינו חשב שאחרי שהוא קיבל את הרשות לתת נחלה לבנות צלופחד, ואחרי שהוא נכנס לנחלת בני גד, הוא היה בטוח שהוא ייכנס לארץ ישראל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, עד כאן ולא יותר, אתה נעצר כאן, לא מתקדם יותר. טוב, מיד לאחר העניין הזה מגיע הנושא. וידבר משה אל השם לאמור. משה רבינו שומע שהוא לא נכנס לארץ ישראל, משה רבינו שומע שאין לו סיכוי, הנדר לא הותר, זה כבר אחרי מותו של אהרון הכהן, זה התקופה האחרונה לחייו של משה רבינו. אהרון אחיו הסתלק לבית עולמו, משה רבינו בזין באדר עולה, חצי שנה הפרש, קצת יותר מחצי שנה, ומשה רבינו יודע שהוא עומד להסתלק מן העולם, ויש לו בקשה לקדוש ברוך הוא. וידבר משה אל השם לאמור, המקום היחיד בתורה שמופיע הפסוק הזה, בכל מקום בתורה, וידבר השם אל משה. המקום היחיד בתורה שכתוב וידבר משה אל השם, אומר המדרש בילקוט שמעוני, קוף עיני פרשיות בתורה, השם קודם למשה, וכאן משה קודם להשם. קדוש ברוך הוא קידם את שמו, למה? לפני שהוא נפטר מן העולם, אומר הילקוט שמעוני, בדין הוא שיקדים שמו לשמי. אני בדין הוא שאני אתן לו קדימה, יהיה כתוב וידבר משה אל השם לאמור. מה הוא מבקש? יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם. ארבע פעמים אשר. אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם. אפשר לעשות את הכל עם אשר אחד. אשר יצא ויבוא, יוציא ויביא. למה אשר, אשר, אשר ארבע פעמים? שאלתו של הספר חן טוב על הפרשה, מה זה הביטוי הזה ארבע פעמים אשר? אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, אשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. והקדוש ברוך הוא נענה לבקשה של משה, והוא אומר לו, ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו, ועמדת אותו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה, וציווית אותו לנהם, ונתת מהותך עליו למען ישמעו כל עדת בני ישראל. משה רבינו מבקש בקשה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, הבקשה נענתה, יהושע בן נון הוא המנהיג. בא כאן רש"י, ומביא שני מדרשים סותרים זה לזה. האחד הוא ספרי והשני הוא תנחומה. אומר רש"י, וידבר משה אל השם להודיע שבחן של צדיקים. בוא ותראה, משה רבינו נמצא בחודשים האחרונים לחייו, הוא יודע שעם ישראל הולך להיכנס לארץ ישראל, אחותו כבר נפטרה, אחיו כבר נפטר, הוא יודע שזה השעות האחרונות, הימים האחרונים, החודשים האחרונים שלו לפני כניסה לארץ ישראל. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה, תמנה להם מנהיג שאני ידע מי עומד להנהיג את עם ישראל במקומי. אומר רש"י, להודיע שבחן של צדיקים שנפטרים מן העולם, מניחים צרכן ועוסקים בצורכי ציבור. תראה מה זה צדיק, במקום שיתעסק בעניינים שלו, במשפחה שלו, ייתן צבא לילדים, יכין את עצמו, תשובה, משה רבנו לא יודע אם צריך תשובה, אבל בכל אופן יתכונן בסילודין לקראת עלייתו לשמיים.
על מה, במה עסוק ראשו של משה רבינו. משה רבינו עסוק בדבר אחד, תמנה מנהיג במקומי, אני רוצה לדעת. ומשה מסביר לקדוש ברוך הוא איך צריך להיות המנהיג. יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, גלוי וידוע לפניך דעתו של כל אחד ואחד. ריבונו של עולם, 5-6 מיליון אנשים, 600,000 גברים מבני 20-60, מיליוני אנשים, כל יהודי דעה אחרת. צריך אחד שידע לתווך, לנהל, כזה מין דבר שחזל אומרים, אמר לו, צריך להתאהג עם הקפדנים, עם כולם, עם כולם הוא צריך לנווט את זה. מבקש משה לדעת מי המנהיג. טוב, כולנו עומדים מתפעלים עם משה רבינו שמבקש למנות מנהיג. מי זה המנהיג? מישהו שיהיה במקומו. רש"י אחד אחרי זה, יפקוד השם, כיוון ששמע משה שאמר לו המקום, תן נחלת צלופך לבנותיו, אמר משה, הגיע השעה שאתווה צרכי. היות ושמע משה רבינו את פרשת בנות צלופחד, שהבנות של צלופחד קיבלו נחלה, אמר משה, הגיע הזמן שאני אבקש גם אני בשביל הילדים שלי. כמו שבנות צלופחד ביקשו נחלה בשביל עצמם, הם קיבלו, הגיע הזמן שאני אבקש בשביל הילדים שלי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא כך עלתה במחשבה לפניי. הילדים שלך לא מה שאני חשבתי, שהם ימשיכו את ההנהגה שלך, אלא כדאי הוא יהושע ליטול שכר שימושו שלומש מתוך האוהל. וזהו שאמר שלמה, נוצר תאנה יאכל פריה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא ככה עלה במחשבה לפניי. המחשבה שלי היא לא ככה. אתה צודק, אתה מבקש בשביל הילדים שלך, אבל לא ככה עלה במחשבה לפניי. אני חשבתי שיהושע בן נון הוא שימש אותך ולומש מתוך האוהל, תמיד היה צמוד אליך, שמע כל מילה ממך, כל דבר שאמרת הוא יודע, אם ככה הוא יניג הלאה, שנאמר נוצר תאנה יאכל פריה. שני הרש"י האלה סותרים אחד את השני. למה סותרים אחד את השני? כי אם אתה אומר שמשה רבינו לא דואג לעצמו, הוא דואג רק לציבור, אתה מעלה את הגדולה של משה רבינו. משה רבינו לא מתעסק בצורכי עצמו, במה הוא עסוק? הוא עסוק רק בצורכי כלל ישראל. רש"י אחד אחרי זה אומר, לא, הוא אומר, הגיע הזמן שהילדים שלי יקבלו. אז אתה לא דואג לצורכי ציבור, אתה דואג לילדים שלך. אז תחליט, אתה עוסק בצורכי ציבור או עוסק בילדים שלך? במה אתה מתעסק? יש מהמפרשים שזה בכלל לא קשה להם, אומרים זה לא סותר אחד את השני. משה רבינו מחפש מנהיג לציבור, אומר משה, אני הרי מכיר פה את כל הציבור ואני אומר לך שאין מישהו שיותר מתאים מהילדים שלי. זה לא סותר אחד את השני. משה רבינו לא יתעסק בצורכי הילדים שלו, הוא מבקש למנות מנהיג, אבל היות והוא עושה סקירה מסביב מי מתאים, אומר משה רבינו, מכל האנשים שאני מסתכל מסביב, הבנים שלי הכי מתאימים. אם אני צריך בן אדם שיודע להלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד, הילדים שלי בבית ראו איך מנהיגים, הם ראו איך נראית סעודת שבת אצל מנהיג ואיך נראה מנהיג, איך הוא מטפל ב-600,000 איש. אם ככה יוצא שזה מה שאמר, אין סתירה בין הבקשה שלו למנות מנהיג על הציבור לבין הבקשה למנות הילדים שלו. כך אומרים חלק מהמפרשים. אבל חלק אחר מהמפרשים לא מוכנים לקבל את זה, ואומרים שלכאורה זה סותר אחד לשני, למרות שזה לא חייב להיות שזה ביחד, כי זה לא אותו מדרש. החלק הראשון זה ספרי, החלק השני זה תנחומה. יש הרבה מקרים שיש בין הספרי לבין התנחומה, לא תמיד הכל משתווה. אבל רש"י הביא את שניהם, והשאלה מה רש"י רצה כשהוא הביא את שניהם. אלה דברי רש"י, מקור הדברים זה תנחומה. אבל מי שיפתח מדרש רבה, מי שיפתח ילקוט שמעוני, שם מופיע נוסח אחר לגמרי. משה רבינו רוצה לתת את הנחלה לילדים שלו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בוא נקרא בפנים מה שכתוב במדרש. אומר כאן המדרש תנחומה, לפי שהיה משה סבור שבניו יורשים מקומו ונותנים שררתו, התחיל מבקש מאת הקדוש ברוך הוא, יפקוד השם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, לא כמו שאתה סבור, אין בניך יורשים את מקומך. למה? אתה יודע שהרבה שירתך יהושע והרבה חלק לך כבוד, והוא היה משכים ומערי בבית הוועד שלך לסדר הספסלים ופורס את המחצלאות, הוא ייטול שררות לקיים מה שנאמר, נוצר תאנה יאכל פריה. זה הלשון במדרש ילקוט שמעוני. במדרש רבה מופיע שוב נוסח אחר, בניך ישבו ולא עסקו בתורה, יהושע הרבה שירתך, הרבה חלק לך כבוד,
משקים ומעריב בבית הוועד שלך, הוא מסדר את הספסלים, הוא פורס את המחצלות, הועיל והוא שירתך בכל כוחו, כדאי הוא שישמש את ישראל, שאינו מאבד שכרו. רבותיי, מי שקורא את זה כאן לא מבין מה הולך כאן. אומר לנו המדרש רבה, דע לך, משה רבינו היה בטוח שהילדים שלו מתאימים. אומר לה הקדוש ברוך הוא, לא, הבנים שלך לא מתאימים. למה? בניך ישבו להם ולא עסקו בתורה. אז מה חשב משה רבינו, שמנהיג כלל ישראל יהיה אחד שלא עסק בתורה? או שתאמר שמשה רבינו לא ידע שהילדים שלו לא עוסקים בתורה? הוא לא היה מודע שהילדים שלו לא לומדים תורה? איך יכול להיות דבר כזה? משה רבינו, אדון לכל הנביאים, לא יודע איפה הבנים שלו מסתובבים? אלא מה? משה רבינו ידע שהבנים שלו יושבים ולומדים. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, תדע לך, כלפי יהושע בן נון זה נקרא שבניך לא עסקו בתורה. עסקו, אבל כלפי יהושע בן נון זה לא נקרא לעסוק בתורה. נשאלת השאלה, אם ככה, אז מה פתאום חשב מויש רבינו שהבנים שלו כן ראויים? שאלה נוספת, שעומדים כאן כמה מרבותינו, רשי כאן מביא נוסח, אומר רשי, אמר משה, הגיע השעה שאתווה את צרכי, שירשו בניי את גדולתי. ממתי מויש רבינו חושב על עצמו גדולה? רק בפרשת בעלו יסחו, אמרנו שמויש רבינו, האיש הענב מכל האדם אשר הפני האדמה, הגיע הזמן שירשו בניי את גדולתי, פתאום זה נהיה גדולה אצל מויש רבינו? מה קרה שזה נהיה גדולה? שאלה נוספת שצריכה ביור, אם הקדוש ברוך הוא אומר למויש רבינו, דע לך, הבנים שלך לא יכולים לרשת, למה? כי הבנים שלך לא למדו. אז מה צריך להיות הקריטריון למי שכן מנהיג? שיהושע בן נון כן למד. הקדוש ברוך הוא לא אומר למויש רבינו שיהושע למד. אומר כאן, אומר המדרש, אמר לו, בניך ישבו ולא עסקו בתורה, יהושע הרבה שירתך והרבה חלק לך כבוד, משקים ומערי בבית הוועד שלך, מסדר את הספסלים, פורס את המחצלות, שירתך בכל כוחו, כדאי הוא שישמש את ישראל. לכאורה, הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לו דבר אחד, בניך לא עסקו בתורה, יהושע עסק בתורה, אם זה הקריטריון, במילה אחת אתה סוגר את העניין. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, תשמע, יהושע בן נון יש לו כמה דברים שהבנים שלך אין להם. יהושע סידר ספסלים, יודע סידר מחצלות, יהושע היה משקים ומעריב, הבנים שלך לא ככה. אז למה הוא אומר לו, בניך לא למדו? יכל להגיד לו דבר אחר, בניך לא סידרו ספסלים. אם הקריטריון להנהגה זה סידור ספסלים, יכל להגיד לו, בניך לא סידרו ספסלים, יהושע בן נון כן סידר ספסלים. מה הולך כאן, מה מונח כאן בבקשה הזאת של מויש רבינו, ומה התשובה שהקדוש ברוך הוא עונה לו? כדי להבין מה נעשה כאן, אני רוצה ברשותכם להציב עוד ארבע שאלות שאני לא מבין בכלל את מויש רבינו. למה אני לא מבין? מויש רבינו, אני לפחות חמש מקורות מצאתי שמוישה רבינו ידע ברור אל נכונה שהבנים שלו לא ירשו אותו, ומי שירש אותו זה יהושע בן נון. נתחיל אחת לאחת. פרשת בעלותך. פרשת בעלותך, משה מבקש ליווי שיבוא לצייע לו לקחת 72 זקנים. הוא רוצה 70 זקנים, עושים להם בחירות, מכניסים את השמות שלהם בקלפי, ושניים לא הולכים בכלל להוציא את הפתק מן הקלפי. מי לא הולך להוציא את הפתק? אלדד ומידד נשארים במחנה. בזכר זה שהם הרגישו את עצמם בכזה הנבה שהם בכלל לא מתאימים להנהגה, הקדוש ברוך הוא מראה עליהם רוח ממקומים, מקבלים נבואה. מה אומרת הנבואה? ארבע מילים. משה מת, יהושע מכניס. מי שומע את הבשורה הזאת? גרשום בן משה היה שם בשעת הנבואה, וירס הנער ויגד למשה, אומר רשי, הנער זהו גרשום, כי יהושע בן נון היה אצלו, ועליו תמיד נאמר, ויהושע הנער לא ימיש מתוך האוהל, אבל באותו זמן יהושע היה אצלו, בשעה שהתקיימו הבחירות, אז מי זה הנער גרשום? גרשום, הבן של משה, שומע לראשונה, משה מת, ויהושע מכניס. אומר לו משה, אומר לו יהושע למשה, אדוני משה כלהם, תשים אותם בכלא, אתן עליהם צורכי ציבור, והם ממקלים מאליהם. אומר לו משה, מה אתה רוצה? המקנה התלי, מי ייתן כולם השם נביאים? הלוואי כולם נביאים. יוצא שמשה רבינו כבר כאן מקבל את הבשורה, שהוא לא יגניג את עם ישראל בכניסה למצרים.
הוא כבר שומע, משה מת ויהושע מכניס, יהושע נחרד. כאן יהושע נודע לו לראשונה, לכאורה, שהוא עתיד להכניס את עם ישראל. משה רבינו כבר שומע עכשיו שהוא לא ענהיג להנהיג את עם ישראל. רבותיי, זה מדברים איתנו כאן, בסוף ה-40 שנה. בוא נחזור אחורה ליום 17 בתמוז. 17 בתמוז, כמו השבוע יום שלישי, יום שבו עם ישראל עשה את העגל. משה רבינו, מעמד הר סיני, למחרת מעמד הר סיני, משה עולה להר. הולך להוריד את הלוחות. חוזר בחזרה ב-17 בתמוז, חוזר ב-17 בתמוז בצהריים. והיא כי בושש בשש חיכו שש שעות. יום קודם עושים בני ישראל חשבון, הערב רב, משה רבינו צריך לרדת קודם. אומר להם אהרון, לא, אל תעשו, חג להשם מחר, דוחים את זה למחר. דוחים את החג למחר, למחרת בבוקר, למרגלות ההר ממתין לו. כבר 40 יום רצוף ממתין לו למרגלות ההר יהושע בן נון. כך כתוב בפסוק. אומרים חז"ל, יהושע בן נון ממתין לו 40 יום למרגלות ההר, והגמרא במסכת יומא בדף ע"ו אומרת, בוא ותראה, יהושע בן נון ירד לו מן כנגד כל ישראל, הוא ממתין מחוץ למחנה, ויורד לו מן, 40 יום הוא ממתין למוישה רבינו. בינתיים מגיע יום 17 בתמוז, עם ישראל עושה עגל ומוישה רבינו יורד מן ההר. וישמע יהושע את כל העם ברעו, ויאמר אל משה כל מלחמה במחנה. אומר לו משה, אל כל ענות גבורה ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. אומר הירושלמי במסכת תענית, אמר משה, אדם שהוא עתיד להניק שררה על 60 ריבו, אינו יודע להבחין בין קול לקול? אתה יהושע, אתה עתיד להיות מנהיג אחריי, עוד 40 שנה אתה מנהיג. אתה לא יודע לזהות קולות? אתה לא יודע מה זה קול ענות חלושה? מה זה קול ענות גבורה? אתה לא יודע מה הולך כאן? אתה אומר לי קולות של מלחמה? זה לא קולות של מלחמה, זה קול של עבודה זרה. יוצא שמתי כבר יודע מוישה רבינו שהוא עתיד למסור את ההנהגה ליהושע בן נון? כשהוא ביום שעשו את העגל, הוא אומר ליהושע, אתה עומד להנהיג את עם ישראל אחריי. אז הוא ידע. הוא ידע, תגיד, הנה, מהשנה הזאת שעם ישראל קיבל את הלוחות, הוא כבר ידע שיהושע ינהיג. רבותיי, בואו נלך אחורה. לפני שתי שבתות, פרשת חוקת, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, ויאמר השם אל משה ואל אהרון בהור ההר על גבול ארץ אדום לאמור, יאסף אהרון אל עמיו, כי לא יבוא אל הארץ אשר נתתי לבני ישראל, על השם מריתם את פי למי מריבה. קח את אהרון ואת אלעזר בנו, ועל אותם אור ההר, ואפשט את אהרון את גדיו, וילבשתם את אלעזר בנו, ואהרון יאסף, הוא מת שם. אומר רש"י, מה זה קח את אהרון? אתה הולך להרוג אותו. אתה הולך לקחת אותו למות. אז מה זה קח אותו? אומר, בוא, אני מזמין אותך למות. מה, איזה מין, מה זה קח אותו? אומר רש"י בשם הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, קחהו בדברים, תפייס אותו. מה הפיוס הגדול? תגיד לו, אשריך אהרון הכהן, שהבן שלך ממשיך בדרך שלך. אני לא אזכה לזה. אתה, הבן שלך ממשיך, הנה, אתה מוריד בגד, אתה מלביש ללעזר. אני לא אזכה שהבנים שלי ימשיכו. מתי זה היה? בראש חודש אב. עוד לפני שמשה מבקש, יפקוד השם אלוקי הרוחות, איש על העדה, אתה יודע שהבנים שלך לא ממשיכים. הקדוש ברוך הוא אומר לך, תפייס את אח שלך, תגיד לאח שלך, אתה תלביש את אלעזר, אני לא אזכה להלביש את גרשום. אז אתה יודע שאתה מת, אתה יודע שהבן שלך לא מנהיג. אז מה אתה מבקש, יפקוד השם אלוקי הרוחות, איש על העדה? שאלה נוספת. בפרשת שמות, משה רבינו הולך עם הצאן של יתרו. הוא הולך עם הצאן של יתרו, והנה הוא מגיע לסנה. הסנה בוער באש והסנה איננו אוכל, ומשה רבינו ניגש לראות את הסנה. הקדוש ברוך הוא רואה שמשה ניגש, אומר למשה, משה, משה, ויאמר הנני. אומרים חז"ל, הנני זה כינוי לפעמיים הן. הנני. מה זה הנני? אומרים חז"ל, הנני לכהונה, הנני למלכות. מי הראשון שאמר הנני? הראשון שאמר הנני, אומרים חז"ל במדרש, אברהם אבינו. אברהם אבינו מקבל אותה קריאה, אומרים לו אברהם אברהם, ואברהם אומר הנני.
אמר אברהם, הנני לכהונה, הנני למלכות. אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, קיבלת את שניהם. אברהם אבינו נקרא כהן, שנאמר, נשבע השם ולא ינחם, אתה כהן לעולם. ולמלכות, נשיא אלוהים, אתה בתוכנו. משה אמר, הנני, הנני לכהונה, הנני למלכות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תקרא ולום. מה זה אל תקרא ולום? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא כהונה ולא מלכות. אל תקרא ואתה לא תהיה כהן, שנאמר הזר הקרב יומת. והלום זהו כהונה, פסוק בספר שמואל ב', כי אביא אותני עד הלום. אמר לו, לא כהונה ולא מלכות. אומר המדרש, אף על פי שאמר לו הקדוש ברוך הוא, שהוא לא יהיה לא כהן ולא מלך, הכוונה לבנים שלו, אומר המדרש. הוא עצמו זכה להיות גם כהן וגם מלך. זכה להיות כהן גדול בשבעת ימי המילואים, וזכה להיות מלך שנאמר, ויהי בשורון מלך בהתאסף ראשי עם. זאת אומרת שמשה רבינו שומע מפי הקדוש ברוך הוא, אל תקרא ולום, אין לך לא כהונה ולא מלכות. אם אתה תהיה, זה אתה תהיה, הבנים שלך לא יהיו. מתי? ביום הראשון שהוא מקבל את ההנהגה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, הנהגה כן, רק אתה, זה לא עובר לילדים שלך. אל תדמיין שאתה יכול להעביר את זה לילדים שלך. ממילא משה רבינו כבר יודע, הוא יודע מזה ביום שהוא היה בגיל 80, שהוא בא לגאול את ישראל ממצרים, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, מטיל עליו את התפקיד להיות גואלם של ישראל, הוא יודע שרק הוא גואל, זה לא עובר הלאה, זה לא יעבור לילדים שלו, הצאצאים שלו לא יקבלו את המלכות הזאת. נשאלת השאלה, אם ככה, משה רבינו יודע כבר שהוא היה בן 80 שנה, שהבנים שלו לא יניגו, הוא יודע כשהוא יורד מנהר, הוא אומר ליהושע, אתה הולך להיות מנהיג על 60 ריבו, הוא מלביש את אהרון אחיו, הוא מופשיד לאהרון אחיו את הבגדים, הוא יודע שהוא לא מנהיג. אם ככה, מה פתאום מבקש משה רבינו? והשאלה האחרונה לקינוח, היא דבר פסוקי מפורשי בפרשת ויחי, בשעה שיוסף הצדיק מביא את מנשה ואת אפרים לקבל ברכה, הוא שם את מנשה לצד יד ימין של יעקב, ושם את אפרים לצד יד שמאל. הולך יעקב, והנה הוא משקל את ידיו. הוא שם את ידו הימנית על ראש אפרים, והוא הצעיר. הוא אומר לו, יוסף, מה אתה עושה? אבא, אבא, לא כן אבי, כי זה הבחור, שים ימינך על ראשו. מה אומר לו יעקב? הימאן אבי. ויאמר, ידעתי, בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם, וגם הוא יגדל. ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרו יהיה מלוא הגאים. מה אומר רשי? מה זה אחיו הקטון יגדל ממנו? שממנו יצא יהושע בן נון, שעמתיד להנחיל את הארץ, ולהנתת לעם ישראל תורה. יוצא שכל מי שחקר מאיפה תולדות עם ישראל, ומה פתאום יש שני ילדים ליוסף, נקראים מנשה ואפרים, שמע את הסיפור הזה, שיעקב סיכל את ידיו, ובוודאי שמשה רבינו גם ידע מזה. אז מה פתאום מבקש משה רבינו, שהבנים שלו ינהיגו את עם ישראל? שאלה נוספת שצריכה להישאל, מה זה הקריטריון הזה, שהקדוש ברוך הוא אמר, משה, יהושע בן נון סידר את הספסלים, סידר את המחצלאות, ויהושע בן נון, חוץ מזה, עשה דבר נוסף, היה משקים ומעריב בבית הוועד שלך. נשאלת השאלה, אם החיסרון של הבנים של מוישה רבינו, בזה שהם לא עסקו בתורה, עד למה הקדוש ברוך הוא מוסיף לו, שיהושע בן נון, חוץ מזה שהוא עסק בתורה, הוא גם סידר ספסלים וסידר מחצלאות. כדי להבין מה הולך כאן, צריך להגיד דבר ראשון, יסוד, שממנו נתחיל את השיחה. בספר פונים יופס, אומר הפונים יופס, תדע לך שמוישה רבינו ידע שיהושע ודאי מתאים יותר מהם להנהגה. ודאי מתאים. מה פתאום הוא חשב לתת לבנים שלו? אומר הפונים יופס, פשוט מאוד. אמר מוישה רבינו, הרי זה שאני נבחרתי זה גם נגד ההיגיון. הרי מה פתאום נבחרתי? הרי אני יודע מה הייתי כשנבחרתי להיות מנהיג. אלא מה? הקדוש ברוך הוא בא ושם עליי רוח ושם עליי כוחות שאני אוכל להניג. אמר לו, כל אלוקי הרוחות, אותו רוח ששמת עליי שאני אוכל להניג ולנווט את זה לכל כך הרבה אנשים, תשים על הילדים שלי. הוא ידע שהם לא מתאימים, אומר הפונים יופס. אם ככה, בא הרדל בביורו במדרש, אותו דבר מופיע במהרזו, הוא מבאר על פי זה מה שרשי אומר. רשי אומר,
מה פתאום מוישה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא יפקוד השם אלוקי הרוחות? אומר רשי, היות ומשה רבינו ראה שבנות צלופחד מקבלות נחלה, בא משה וביקש נחלה לילדים שלו. כולם שואלים מה הקשר? בגלל שבנות צלופחד קיבלו נחלה, לכן גם הילדים של מוישה רבינו צריכים לקבל. אומרי מהרמה הרזו בביורו במדרש, אותו דבר ברדל. אמר משה, בדרך כלל בן יורש את אביו. זה הכלל, בן יורש את האבא, בת לא יורשת. מה פתאום בנות צלופחד יקבלו נחלה? הם הרי לא נלחמות על ארץ ישראל. הם לא משתתפות במערכה של 7 שנות מלחמה, 3 שנות כיבוש, אז מה פתאום שיתנו להם נחלה? אלא מה אמר הקדוש ברוך הוא? במקום שאין בן, לוקחים בת. אם אין בן, לוקחים בת. אמר משה, אם ככה, זה הזמן לבקש על הילדים שלי. נכון שהכי טוב זה שיהיה יהושע, אבל אני רואה שבדיעבד, כשאין לצלופחד בנים, נותנים גם לבנות שלו. אמר משה, אם ככה, אז בדיעבד, אני יכול לבקש שהבנים שלי יהיו היורשים שלי. כך אומר המארזו, וכך מבאר הרד"ן. אבל לכאורה זה לא מתחיל בכלל. למה זה לא מתחיל? אצל בנות צלופחד אין דרך אחרת. זה לא שיש להם בן, והבן לא יורש. אין להם בן. כאן יש בן, כאן יש את יהושע בן נון. אם יש את יהושע בן נון, אז מה פתאום מבקש בכלל מוישה רבינו שהבנים שלו ירשו? אומרים המפרשים יסוד נפלא, והיסוד הזה מופיע במגלה המוקס ומופיע בילקוס הראובני. אומר הילקוס הראובני בשם המגלה המוקות, משה רבינו רצה לפצל את ההנהגה. הוא רצה לפצל את ההנהגה, שההנהגה תהיה חלק מזה, ההנהגה של תורה, זה נקרא הנהגה אחת, וההנהגה השנייה נקראת הנהגת המדינה. וזה כך מסביר כאן הכלי יקר, מה זה אשר יוציאם ואשר יביאם, אשר ילך לפני, כמו שכתוב בפסוק. אומר רק ליוקור, יש כאן חלוקה בין הנהגה המדינית לבין ההנהגה התורנית. רצה מוישה רבינו לחלק את ההנהגה, שיהושע, שהוא ראשון שנלחם כנגד עמלק, הוא יקבל את ההנהגה המדינית, והבנים שלו ירשו את ההנהגה התורנית. זה מה שרצה מוישה רבינו. מה ההיגיון? אמר לו הקדוש ברוך הוא, איך הם יכולים לקחת את ההנהגה התורנית כשבניך לא עסקו בתורה? אם הם היו עוסקים בתורה, אפשר לחלק את זה לשניים. אבל בניך לא עסקו בתורה. מה פתאום חשב מוישה רבינו שהעניין הזה של הנהגת התורה יקבלו הבנים שלו? ראיתי שמפרשים על ידי גמרא במסכת נדרים. הגמרא במסכת נדרים אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן את פלפולה של תורה למשה רבינו ולבניו. משה רבינו נהג בזה טובת עין ונתן את זה לכל ישראל. זאת אומרת שכוח פלפולה של תורה ניתן למשה רבינו ולבניו. בכוח פלפולה של תורה אפשר להגיע להחזרת עטרה ליושנה. איפה לומדים את זה? ביום שמת מוישה רבינו נשתכחו, יש מחלוקת בחז"ל כמה הלכות, 1,700 הלכות קלים וחמורים נשתכחו בימי אבלו של משה. והחזירן עתניאל בן כנס בפלפולו. זאת אומרת, באמצעות פלפול אפשר להחזיר. אומרת הגמרא שהכוח של פלפולה של תורה ניתן למשה ולבניו, והוא נהג בזה טובת עין ונתן את זה לישראל. אמר משה, נכון שהילדים שלי לא מתאימים, אבל להיות בכוח פלפולה של תורה ניתן לי ולילדים שלי, הם יוכלו להחזיר את התורה ולהנהיג את עם ישראל בצד התורני. עד כאן דברי המגלה עמוקות, הילקוט הראובני, וכך מביא גם הסוכת דוד לנסות לחלק את ההנהגה לשניים, בין ההנהגה המדינית להנהגה התורנית. רבותיי, אני רוצה מכאן להגיע לנושא שלישי, וממנו להתחבר בחזרה לנושא של יהושע. אנחנו נכנסנו ביום שלישי, נכנסנו לימים שנקראים ימי בין המצרים. 3 שבועות של אבלות על חורבן הבית. חז"ל במסכת יומא בדף ט אומרת הגמרא, בית ראשון מפני מה חרב? מפני עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני מפני מה חרב? מפני שנאת חינם. באה הגמרא במסכת נדרים בדף פ"א ואומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר רב, מי דכתיב מי האיש החכם ויבן את זאת? דבר זה נשאל לחכמים ולנביאים ולא פרשוה, עד שפרשו הקדוש ברוך הוא בעצמו. דכתיב, פסוק בספר ירמיהו בפרק ט,
ויאמר השם על עוזבם את תורתי אשר נתתי לפניהם, ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה. שואלת הגמרא, היינו לא שמעו בקולי, היינו לא הלכו בה. אמר רב יהודה, אמר רב שאין מברכים בתורה תחילה. באה הגמרא ואומרת חידוש גדול. אתה יודע מפני מה נחרב בית ראשון? בית ראשון נחרב בגלל שלא ברכו בתורה תחילה. מה זה לא ברכו בתורה? מביא הר"ן בשם רבנו יוינה, שאין הכוונה שלא למדו תורה. לא, למדו תורה. אלא לא היו עוסקים בה, לא היו מעריכים את התורה, לא היו מחשיבים על אותה, לברך עליה בתחילה. זה פירוש הדבר שלא היו מברכים בתורה תחילה. לא מברכים בתורה תחילה. על הבוקר אדם מברך על דבר שהוא מעריך, הוא מחשיב אותה. אתה מקבל מתנה חשובה, אתה אומר, איזה מתנה קיבלתי. אבל אם בן אדם לא מעריך את זה ולא מחשיב את זה, אז הוא לא מברך על התורה תחילה. יוצא על פי זה, שדבר זה משאל החכמים ולנביאים ולא פרשוע. למה? כל מי שנכנס לבית הכנסת ראה בית הכנסת מלא עד אפס מקום. כל מי שנכנס לבית המדרש ראה בית המדרש מלא עד אפס מקום. אין מקום לזוז, ברוך השם, מרוב משתתפים. בתי הכנסת מלאים עד אפס מקום. אז שאלו, אז איך יכול להיות שהכתוב אומר, שהקדוש ברוך הוא אומר על עוזבם את תורתי? באים חזל ומגלים לנו מה קרה כאן. אומרים חזל, אתה יודע מה קרה כאן? למדו תורה מהבוקר עד הלילה. בתי הכנסיות פתוחים עוד ב-4 בבוקר עד 12 בלילה. אבל לא ברכו בתורה תחילה, לא העריכו את התורה לברך עליה תחילה. מה פירוש הדבר? ברוך התורה דינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברי. בא אלשיך הקדוש ואומר יסוד נפלא. שואל אלשיך, אם הגמרא אומרת שבית ראשון חרב בגלל עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, אז איך הגמרא אומרת שבית ראשון חרב בגלל שלא ברכו בתורה תחילה? ממה נפשך? אם אתה אומר שזה חרב בגלל עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, מה שייך לברכו לא ברכו בתורה תחילה? אומר אלשיך הקדוש, משל למה הדבר דומה? משל לבן אדם אחד שנבחר להיות הכנר של המלך. המלך חיפש כנר. זה לא כמו היום, יש לך טייפ, אתה מדליק, שומע מוזיקה. פעם לא היה. אז מה היו עושים? כל מלך שרצה מוזיקה החזיק לעצמו איזשהו בעל מנגן שהוא ניגן לו כדי להרגיע לו את העצבים. חיפשו אחד, הוציאו מכרז שיתאים על פי החוק, הוציאו מכרז ונבחר אחד מתוך 1,000 אנשים שהגישו הצעות, אחד נבחר. נו, כמובן, להיבחר לכנר של המלך זה משכורת של 10,000 דולר בחודש, וכל העבודה שלך זה שעה ביום. לשבת שחרית, לנגן לו שם איזה שיר טוב, ובלילה שירי ערש, להרדים אותו, וזה הכל. שעה ביום, שעה וחצי ביום לניגונים, וזה הכל. משכורת נהדרת. אני לא מדבר על זה, מה אפשר להרוויח מן הצד. אם יש לך בן אדם כזה שיושב ליד האוזן של המלך ויושב אצלו בכל הארוחות ורוצה להגיד לו, תשמע אדוני המלך, זה לא יפה שאתה עושה ככה וככה, ויכול לדחוף לו כל מיני מכרזים בלי שהוא ירגיש. רק מהמעטפות מן הצד מה שהוא מקבל יכול להתפרנס טוב. ודאי. בקיצור, כל אחד רצה, מ-1,000 אנשים שהגישו מכרז, אחד זכה. ברוך השם. אחד זכה, עושה את עבודתו נאמנה, המלך, איך אומרים, משוגע עליו. המלך כל מקום שאומר, אתה בוא, איפה שהמלך נוסע, לוקח איתו את הנגן. לא יכול להתעורר בלעדיו, לא נרדם בלעדיו. הוא יודע כל שיר מתי שכל אף של המלך מזז. הכל הוא מכיר את כל הניואנסים של המלך. יום אחד באו אנשים לכנר הזה, ואמרו לכנר, תשמע, אנחנו רוצים לדעת קצת מידע מה נעשה בארמון של המלך. עזוב, אתה מרוויח 10,000 דולר לחודש, זה שטויות. אנחנו ניתן לך 10,000 דולר ליום. תספר לנו מי נכנס למלך, מי יוצא, תספר לנו איך נראה השמירה על המלך, תרשום לך פרטים, כל יום תביא מידע, תקבל בסוף היום 10,000 דולר. אמר הכנר, מה יכול להיות? שנה, שנתיים ככה, כל חודש 300,000 דולר, 10, שנתיים אני עובד ככה, 7 מיליון דולר, נוסע לשוויץ, ושלום על ישראל. היצור העביר כל יום ידיעות לאויב, והאויב מקבל את המידע, יום אחד אחרי חקירה של ה-FBI, עולים על המרגלים הרוסים. עולים עליהם. תפסו שיש מרגלים אצל המלך, אחד שם מגלה, אין מישהו אחר שיודע את המידע כמו הכנר. עשו בדיקה, תפסו אותו, מעמידים אותו לדין. החליטו להרוג אותו. מה זה להרוג אותו? בתלייה בכיכר העיר. גזר דין מוות בתלייה בכיכר העיר. המלך שומע את גזר הדין, שולח לשופט התורן,
שופט שולח לו הודעה, אני מבקש ממך, עשית את גזר הדין, בחוכמה עשית, כך צריך להיות לו, אבל אני מבקש לקבל דחייה לביצוע. הביצוע שלא יהיה מיידי, הביצוע יידחה, עד מתי? עד המועד שנראה לנכון לדון אותו. טוב, המלך מבקש, יכולים להגיד לו לא, בסדר גמור. דוחים את הביצוע, למה? אמר המלך, אם אני ירגו אותו, אני, עד שאני אמצא אחד שיודע מה אני רוצה שינגנו, עד שאני אמצא צריכים להכשיר מישהו אחר, בוא נכשיר מישהו אחר בינתיים, ילמד את המוזיקה, אחרי זה אני אחסל אותו, אבל קודם כל, תן לי, אני, איך אני יכול להירדם בלעדיו? עברה שנה, עברו שנתיים, הדין הזה נחשב חתום, הוא ממשיך לנגן, כמובן שאסרו אותו לדבר עם אף אחד. קיצר, יום אחד רואה המלך שהכנר הזה מתחיל לזייף, זה כבר לא אותם ניגונים. זה לא אותם ניגונים. הוא שם לב שהכנר שלו מתחיל לראות. הוא קורא לכנר ואומר לו, מה זה, למה אתה רועד? אומר, שלא תדע, יש לי פרקינסון. מצאו לי פרקינסון. אומר לו המלך, תשמע אדוני, תודה רבה על השירות הנאמן, לך תיפרד משתך מהילדים, מחר אני הורג אותך. שואת לו, מה קרה? בגלל שקיבלתי פרקינסון, אתה הורג אותי? מה עשיתי? אומר לו המלך, כל זמן שידעת לנגן, אז הגזר דין לביצוע המוות לא בא לידי ביצוע. אבל ברגע שאתה כבר לא יכול לנגן, מחזירים את הדין הקודם של גזר דין מוות. אומר האלשך הקדוש, הבית הראשון נחרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אבל כל זמן שברכו בתורה תחילה, שהתורה הייתה עסק שלהם, ששירת התורה נשמעה בכל רם, אמר הקדוש ברוך הוא, תוירו מגנה ומצלה, התורה מגינה ומצילה. אבל ברגע שלא ברכו בתורה תחילה, והתורה כבר לא הייתה חשובה בעיניהם, אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו ייפרעו מהם למפרע, על אבוי דזורי גילו הרע שפיכות דמים. כך אומר אלשיך הקדוש. אם ככה, נוכל עכשיו להבין יסוד נפלא, שראיתי בספר מקדש הלוי של הרב דינר. אומר הרב דינר, משה רבינו היה בטוח שהילדים שלו לומדים, וזה נכון. רק הקדוש ברוך הוא גילה לנביאים שלו, שלא ברכו בתורה תחילה, לדעת כמה בן אדם מייקר תורה, כמה התורה היא עסק שלו, רק הקדוש ברוך הוא יכול להגיד. דבר זה נשאל הנביאים ולא פרשו, הם לא ידעו למה. עד שהקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו יאמר, על אוי זבו מתוירוסי, אף אחד לא ראה, הקדוש ברוך הוא שנמצא בליבו של האדם, הוא יכול להגיד מה נעשה אצלו בלב. אם ככה יוצא, אומר הרב דינר בספר שלו, מוישה רבינו היה בטוח שהילדים שלו לומדים, וזה נכון. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בניך לא עסקו בתורה. למדו תורה מהבוקר עד הערב, אבל לא עסקו בתורה. יהושע בן נון עסק בתורה, לכן הוא מנהיג. מה זה נקרא לעסוק בתורה? רבותיי, אני לא יודע מי שיודע מה זה נקרא בעל עסק. בעל עסק זה אחד שיש לו עסק. אחד שיש לו עסק, כל היום הראש שלו בעסק. הוא פותח את העיניים, הוא חושב מה צריך לעסק. הוא מצפצח שיניים, מה צריך לעסק. אוכל ארוחת בוקר, מה צריך לעסק. הולך להתפלל, הוא צריך ניסים. ניסים גלויים, שבאמצע התפילה לא ייכנס לו העסק. הרבה אנשים, פתאום באמצע 18, באמצע ולמלשינים מהתיה תקוו, הוא נזכר את הטלפון שהוא מחפש כבר שבועיים. בדיוק, טק, באמצע ולמלשינים זה נכנס לו. הוא אומר, או הנה עכשיו נזכרתי, אבל עכשיו הוא כבר לא יכול לרשום. עכשיו הוא באמצע תפילה. אנשים שיש להם עסק, הראש שלהם בעסק, 24 שנה, אני לא מדבר שהם בעסק. מנדחר שמי. ראיתם פעם אחד שיש לו עסק, יש לו מיטה בעסק? ראיתם פעם אחד יש לו מקולת, יושן בזה? אין דבר כזה. יש לו מקולת, פותח ב-5, סוגר ב-7 בערב, כל היום מ-5 עומד. גם אם לא נכנס אף אחד, אז מקסימום הוא נשען ל-20 שניות עד שמגיע הקונה, עוד שהוא נופל. אין דבר כזה, הוא שם פורש מיטה, ראית פעם אחד שלו נגריה, אומר, או, שלב שטונדה, הולך לישון לשעתיים בנגריה. אין דבר כזה, עובדים, עובדים בנגריה כל הזמן. זה המושג של אדם שיש לו עסק, הראש שלו כל הזמן בעסק. הוא צריך רחמים כדי להתנתק מהעסק. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, בניך
לא עסקו בתורה, יהושע עסק בתורה. אתה רוצה לדעת סימן שהוא עסק בתורה? יהושע השכים בבית המדרש והרים בבית המדרש. הוא פותח את הבית כנסת והוא סוגר. הוא משרת אותך. יהושע בן נון מסדר את הספסלים ומסדר את המחצלאות. מה זה? זה ביטוי לאחד שהעסק שלו זה תוירה. אחד שהתורה היא עסק שלו, אז הוא מסדר ספסלים. למה הוא מסדר ספסלים? התשובה פשוטה מאוד, כי מוישה רבינו ייכנס לדבר בספסלים לא מסודרים, לוקח 4 דקות עד שכל אחד מסדר את הספסלים ויושב. חבל, בינתיים מוישה רבינו עומד כאן, המיקרופון מוכן, הוא רואה שכולם מזיזים ספסלים. משה כבר יכל לדבר 4 דקות, אומר יהושע, חבל על 4 דקות של מוישה רבינו, בוא נסדר את הספסלים. איזשהו נכנס, תתחיל לדבר, חבל על כל רגע של מוישה רבינו. מה עושה יהושע בן נון? משה רבינו עולה להר, הולך איתו יהושע בן נון, וממתין לו 40 יום למרגלות ההר. בשביל מה? בשביל מה? משה רבינו אומר לו, שלום, להתראות, אני חוזר בעוד 40 יום. בשביל מה אתה מחכה שם 40 יום? בשביל מה? תלך הביתה, תחזור בעוד 39 יום, ותחכה לו ביום האחרון. בשביל מה יהושע ממתין 40 יום? אומרים כולם, כדי לחזור עם מוישה רבינו. אבל הוא אמר לך ש-40 יום הוא לא חוזר. מה התשובה? נכון, הוא לא חוזר 40 יום. אבל מה קורה אם פתאום הקדוש ברוך הוא החליט ללמד אותו ב-35 יום את הכל? לימד אותו מהר, במהירות, 35 יום. ומשה רבינו גמר ללמוד ב-35 יום, ופתאום הוא יורד. אז הפסדתי 3 שעות הליכה עם מוישה רבינו. שווה לחכות 40 יום למרגלות ההר, כדי ללמוד עם מוישה רבינו 3 שעות. זה נקרא מבקש של יהושע. זה נקרא יהושע שירתך. זה נקרא בניך לא עסקו בתורה. מוישה רבינו שומע כאן מה זה נקרא עסק. אדם ממתין 40 יום למרגלות ההר, אולי הוא ירד. זה נקרא מי שהעסק שלו זה תוירו. זה נקרא עסקו. הוא מסדר ססלים, מסדר מחצלאות, משקים ומעריב. על פי זה הבנתי גמרא. הגמרא נמצאת במסכת סוכה. מסכת סוכה, אומרת הגמרא בסוכה דף כ"ח, התלמיד המובהק של רבי יוחנן בן זכאי זה רב לזר בן אורקנוס. רב לזר בן אורקנוס, בור סוד שאינו מאבד טיפה. זה המושג של רב לזר בן אורקנוס. רב לזר בן אורקנוס, תנא, הבן של אורקנוס, היה תנא, בגיל 28 הגיע לראשונה לישיבה. עד שהגיע למצב כזה, כשהיה מדבר, היו קרניים יוצאים מהראש שלו, כקרנותיו של משה. מדבר רב אליעזר בן הורקנוס, מגיע לביקור בגליל לשבת. הוא מגיע לביקור בגליל, שואלים אותו 30 הלכות בהלכות סוכה. על 18 דברים אמר ידעתי, ועל 12 דברים אמר לא ידעתי. כך כתוב. יש מחלוקת, יש כמובן בדיוק להפך. על 12 אמר ידעתי, ועל 18 לא. אמרו לו, כל דבריך אינם אלא מפי השמועה. מה, אתה כבר לא ילד? אתה כבר תנא, מה זה לא שמעתי? לא שמעתי, זה מתאים למוץ מתחיל. הוא מתחיל עכשיו, הוא שנתיים מוץ, הוא אומר, מה שלא שמעתי אני לא אומר. עוד 4 שנים אני אקבל את, אגמור את הסטאז', אני אתחיל לענות. מה, אתה כבר תנא, אתה רב אליעזר בן הורקנוס. למה אתה לא אומר, רבותיי, אני לא אומר שום דבר שלא שמעתי מהרבא שלי. אומרת הגמרא, אמר להם, הזקקתוני לומר דבר שלא שמעתי מפי רבותיי? מימי לא קדמני אדם בבית המדרש, ולא ישנתי בבית המדרש לא שנת קבע ולא שנת הרי, ולא נחתי אדם בבית המדרש ויצאתי, ולא סחתי שיחת חולין, ולא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי. מה זה הבידוי הזה? מה הוא מספר? לא באתי, אני הראשון שבאתי, אני האחרון יצאתי, אני לא ישנתי, לא שנת הרי, לא שנת קבע. בשביל מה הוא מספר את זה? מה הוא מספר לתלמידים? מה הוא מספר לתושבי הגליל? אתם יודעים מי אני? אני ראשון בא, אחרון הולך. מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. אמרו לו, אתה לא אומר דבר שלא שמעת מפי רבך. אולי לא היית מתי שהרב דיבר. אמר להם, רבותיי, אין מצב כזה שלא הייתי מתי שהרב דיבר. הרב מדבר רק בבית המדרש. אני פותח ואני סוגר. אין מצב שהוא ידבר מתי שבית המדרש סגור. אמרו לו, נכון. אבל היות ואתה פותח ב-4 וסוגר ב-11,
בין 4 ל-11 יש רק 5 שעות, ואתה הולך לישון עד שאתה אומר, מה פעילה שאתה אוכל לאוכל? תרב נהיה 12, עד שאתה קם ל-3.5, ב-4 אתה פותח, יוצא שישנת רק 3.5 שעות בלילה. אז אולי כשבאת לבית הכנסת, נכנסת, אולי ב-10 שמת את הראש לשעה אחת, ותפסת כזה דרימל קטן, איזה חרוב קטן קצר כזה של שעתיים ולא שמת לב. אמר להם, רבותיי, לא ישנתי לא שנת עריי ולא שנת קבע. לא ככה בשנייה אחת, ולא שמתי את הראש לכל הדף היומי והתעוררתי בקדש דרבונם. אין דבר כזה. למה לא פספסתי אף פעם? אמרו לו, רגע, אבל אולי דיברת עם מישהו? לא שפתי שיחת חולין, אף פעם לא דיברתי. אין מצב שרבי יוחנן בן זכאי דיבר ולא שמעתי. אם אין מצב כזה, כל מה שהוא דיבר שמעתי. אם כל מה שהוא דיבר שמעתי, אני לא אומר מה שלא שמעתי. היהושע בן נון, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, היה משכים ומעריב בבית הכנסת. מתי שמשה רבינו דיבר הוא שם. הוא סידר את הספסלים, משה רבינו הולך, הוא איתו 40 יום. ממתין לו, לא להפסיד שנייה אחת עם משה רבינו. רבותיי, קורא לזה רב חיים שמולביץ, בספר שלו, מעלת המבקש. מעלתו של יהושע בן נון, המבקש, המשתוקק. זה מעלתו של יהושע בן נון. על פי זה הבנתי גמרא. ישנה גמרא שמופיעה במסכת נדרים. מספרת הגמרא סיפור. לא ניכנס לסוג הסוגיה הלכתית, נעמוד עליה בקיצור נמרץ. רבינו הקדוש, רבי, היה לו מנהג שהוא לא מילא פיו שחוק. ממתי הוא שמר את המנהג הזה? ראיתי במפרשים שאומרים שהוא התחיל לשמור על המנהג הזה מהיום שהוא החלים מהמחלה שלו. הוא היה חולה 13 שנה. הוא היה חולה, וחז"ל אומרים שכל הימים שהוא היה חולה, לא מת אדם קודם זמנו, לא היו צריכים גשמים, היו עוקרים צנון מהערוגה, הערוגה הייתה מלאה ספוגה במים. רבי סבל את כל הצרות של כלל ישראל על הכתפיים שלו, זה רבינו הקדוש. כשהוא החלים מכל יום, הוא הציל שם את העכברים, הוא קיבל על עצמו ככל הנראה שלא למלות פיו שחוק בעולם הזה, כדי לקבל על עצמו את האיסורים של כלל ישראל. התנא בר כפרה רצה להצחיק את רבי. כל פעם שהוא פגש את רבי, הוא קיבל על עצמו להצחיק אותו. מפעל חיים. למה? ראיתי במפרשים שאומרים שהוא קיבל על עצמו להצחיק אותו, כיוון שהוא למד את הגמרא בתניא, שהגמרא מספרת, שרבי ברוקה מחוזה פגש את אליהו הנובי בשוק של לפת, והוא הראה לו שם שני האנשים שנכנסים לשוק, ואמר להם, הנה אלה הם בני עולם הבא. שאלת מה הם עושים? אמרו לו, אם שיבדוך ינן, אנחנו מצחיקים אנשים. אמר בר כפרה, אם ככה יוצא שמישהו אין שיבדוכי, אז הוא בן עולם הבא. זה הצ'אנס שלי להיות בן עולם הבא. בר כפרה לא האמין שבזה שהוא תנה הוא בן עולם הבא. אם הוא יצליח להצחיק את רבי, הוא יהיה בן עולם הבא. טוב, מספרת הגמרא שרבי עשה חתונה לנכד שלו, ובר כפרה לא הוזמן לחתונה. למה לא הוזמן? ידעו שאם הוא יגיע לחתונה הוא יצחיק את רבי, וזה מרגיז את הסבא, אז לא הזמינו אותו. מסיבה מסוימת הוא עשה שיזמינו אותו. בכל אופן, הזמינו אותו לחתונה. בר כפרה בא לחתונה, ערב קודם הוא פוגש את הבת של רבי. הוא אומר, תגיד לי, ראית פעם אחת את אבא שלך רוקץ או לא? אבא שלי רוקץ או לא? אבא שלי, הוא עמוד העירה, אבא שלי, רבי הקדוש, רוקץ או לא? מה קרה לך? אומרת הבת. תגיד, ראית פעם את אמא שלך מוזגת כוס יין קוביניון צברי בציר 70? לא. היא לא יודע אפילו שיש יין כזה. תבואי לחתונה מחר, אני מארגן הופעה. יהיה בסדר. תבואי מחר לחתונה. בסדר גמור. באים לחתונה, בר כפרה ניגש לרבי. ידעו כבר שהוא הולך לעשות משהו. בר כפרה ניגש לרבי מאחורי האוזן, הוא אומר לו, רבי, מה פירוש המילה תועבה? אומר לו רבי ככה, הוא דוחה אותו. אומר לו ככה, דוחה אותו. אומר לו ככה, דוחה אותו. אומר לו, נו, מה הפשט? ועוד הרב אומר, יש פה כוס ריק, אני צריך קוביניון צברי בציר 70. תגיד לרבנית שתביא בבקשה קוביניון צברי, תמזוג לי פה, אני אגיד לך. קוראים לרבנית, ועשן מנדור עם דן, איך היה מותר לבקש שאישה תמזוג לו, דיון הלכתי שלם מותר או אסור, מזגה לו קוביניון צברי. אומר לו, רבי, נו מה עכשיו? אומר לו, בבקשה, כבוד הרב ירקוד. מה? לרקוד! הוא אומר, מה לרקוד? תרקוד לבד, אני רוצה לראות, אתה רוצה לדעת מה זה תועבה?
תרקוד. ורבי מתחיל לרקוד. רוקד, רוקד, רוקד. אומר, זה מספיק. אומר, כן, אתה יכול לשבת. הסביר לו מה זה תואבה. מתחילים לשיר עוד פעם יומי מחדש, יומי מלא ממלך. ניגש בר כפרה לרבי, אומר לו, תגיד, אתה יודע מה פירוש המילה זימה? לא, אומר. אומר לו, רק כזה רעיון, כזה, דוחה אותו בר כפרה. אומר, מה הפשעת? תגיד לרבנית קוביניון צברי 70. בבקשה. מוסגים, אומר, יופי, מסגו. עכשיו הרב ירקוד ואני שותה. ורבי רוקד. רוקד, אומר, גומר לרקוד. אומר, זהו מספיק, אומר, כן, אתה יכול לשבת. רבי מתיישב שאותה, תגיד לי, אתה יודע מה פירוש המילה תבל? אומר לו רבי, פירוש כזה, דוחה אותו. לא יודע את הפירוש. אתה רוצה? קוביניון צברי וריקוד. הרקיד את רבי 3 פעמים, אומר את הגמורה. החתן של רבי עזב את האולם חתונות, הוא לא יכל לראות בביזיון והשפלה של רבי. הרקידו את רבי, נשיא ישראל, מרקידים אותה בעולם לעיני כולם. איך ייתכן דבר כזה? עזב אל אושו, עזב את האולם בגלל הביזיונות של רבי. מאיפה ידע בר כפרה שמחר הוא הולך להרקיד את רבי? מאיפה הוא ידע? ואם רבי היה אומר לו, אדוני, לא עכשיו, עזוב אותי עכשיו. חתונה של נכד, באים רבנים, תן לי לקבל אותם. מאיפה ידע בר כפרה להגיד לבת, מחר אבא שלך ירקוד? מאיפה הוא ידע? התשובה, זה נקרא אדם שמשתוקק לתורה, שהתורה היא עסק שלו. אם אדם יש לו ביזנס, הוא מוכר נעליים ב-300 שקל וקונה אותם ב-150, הוא עובד על אחוז, קונה ב-150, מוכר ב-300. בא אליו אחד באמצע חתונה של הנכד שלו, אומר, אדון משה, כמה אתה משלם על הפקו רבן הנעליים? אומר לו, 150. יש לי קונטיינר ב-50, אתה רוצה אותו? עוזב את החתונה, מוריד העניבה, תולה אותה על הווילון, אומר לחתן והכלה, אני הולך לקנות לכם דירה משודרגת. נכון או לא? זה הביזנס שלו, עוזבים הכל, יש לקנות נעליים ב-50 שקל, למכור ב-300. אפשר לעבוד על 2%. למה לא כדאי? מדי יעשה את זה? אצל רבי התוירו זה עסק שלו. מי שהתורה זה עסק שלו ירקוד בשביל לדעת פירוש מילה בתורה. למה? כי זה העסק. יהושע בן נון אומר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, בניך לא עסקו בתוירו. יהושע בן נון הרבה שירתך. יהושע בן נון סידר ספסלים. יהושע בן נון השכים בבוקר והלך בלילה. זה היה העסק שלו. אם זה העסק שלו, הוא האיש שיזכה שיהיה מנהיג של כלל ישראל. אם ככה, סידר ספסלים וסידר מחצלאות זה סימן למי שעוסק בתורה. זאת לא סיבה, זה הסימן למי שנקרא או עוסק בתורה. ראיתי מאמר בשם רב מוטחה גיפטר. כותב רב מוטחה גיפטר, ישנו מדרש שמופיע ביאלקו שימויני, מישלי, או תו תו קוף נונטט. אוצר נחמד בשמן בלנבי חכם, וכסיל אדם יבלענו. אוצר חכם ושמן בלנבי, אוצר נחמד ושמן בלנבי חכם זה משה, וכסיל אדם יבלענו זה יהושע. שלא היה בן תורה, והיו ישראל קוראים אותו כסיל. יהושע בן נון לא היה בן תורה, ובני ישראל היו קוראים לו כסיל. ולבסוף אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, ושמחת את ידך עליו. איך יכול להיבחר אדם שהוא לא בן תורה ונקרא כסיל למנהיג של עם ישראל? אומר הרב גיפטר, זה מה שחז"ל אומרים לנו, אין התורה נקנית בירושה. שלא יאמר אדם, אני כסיל, אני לא שווה כלום. יגידו לו, אדוני, אדם שהוא משתוקק, אדם שהתורה היא עסק שלו, אדם שלוקח תורה בתור עסק, יכול לבנות את עצמו מכסיל להיות מנהיג של ישראל. הוא בא הדבר ללמדנו, כפי שפתחנו את השיעור ואמרנו, היסוד הזה של עם ישראל נחרב הבית על אויזו מטוירוסי, ברגע שהתורה תהפוך להיות עסק שלנו, ברגע שהתורה תהפוך להיות חלק מאיתנו, כשם שהקדוש ברוך הוא יחריב את הבית על עוד ומטורוסי, שנחזור ונחזיר לעצמנו את התורה מבחינת עסק, נזכה בקרוב ממש לביאת גואל צדק במהרה ובימינו אמן ואמן.